כאן עבדכם הנאמן, חזרתי למילואים, לטנקים, ובוא תראו את ההפתעה יש לי בפנים. ומה אנחנו רואים על התותח? סימני הליכה של חולדה. חולדה מצויה, אפשר לראות שכפות הרגליים שלה אחת על גבי השנייה, ושלחנו על כל התותח בטנק. אני מקווה שלא חרסמה לנו פה איזה קבל, שהטנק יכול לראות משהו. פת זריח, כל החשמל, על בסיס החשמל, הם נעים. נראה שהטנק יניע בכלל.